אשתה גאה שתאמר שלום אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום כי אם תרצה ללכת זה יהיה גהנום מושלם קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם אני אשתה גאה שתאמר שלום שתאמר שלום אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום כי אם תרצה ללכת זה יהיה גהנום מושלם קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם ציוד כזה עולה על כל דמיון בו ויחד נעצור את השעון זוהי הרבה שאין בה היקיון זוהי הרבה שתיגמר בביזיון אני לא יכולה לישון על איזה שיגעון מתניק לי בקדום אתה לישון היית ותהיה האחרון ציוד כזה עולה על כל דמיון בו ויחד נעצור את השעון זוהי הרבה שאין בה היקיון זוהי הרבה שתיגמר בביזיון אני לא יכולה לישון על איזה שיגעון מתניק לי בקדום אתה לישון היית ותהיה האחרון שלום. אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום אם תצא ללכת זה יהיה גיהנום מושלם קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם אני אשתגע שתאמר שלום. שלום אני לא מבינה איך הגעתי עד הלום אם תצא ללכת זה יהיה גיהנום מושלם קשה יותר ממוות זה יהיה סוף העולם ציוד כזה עולה על כל דמיון בו ויחד נעצור את השעון זוהי אהבה שאין בה היקיון זוהי אהבה שתיגמר בביזיון אני לא יכולה לישון על איזה שיגעון מחניק לי בגרון אתה ראשון היית ותהיה האחרון ציוד כזה עולה על כל דמיון בו ויחד נעצור את השעון זוהי אהבה שאין בה היקיון זוהי אהבה שתיגמר בביזיון אני לא יכולה לישון על איזה שיגעון מחניק לי בגרון אתה ראשון היית ותהיה האחרון